מדפסת תעשייתית שפיתחנו, שמיועדת להחליף משחטה. לשאלתך לפני כן, פה אנחנו טוענים את המדפסת הזו בתאי גזע, שאנחנו יודעים למיין לשריר ולשומן, והיא יודעת להדפיס טונות ביום. טונות? טונות של בשר מתורבת ביום. זה רק לשם ההמחשה, אתה תוכל לבחור את הסטייק שלך, והמדפסת תתחיל לשחרר סטייקים בקצב תעשייתי. סיריליון, אני לא יודע אם אתה אוהב יותר שומן או פחות שומן. כך באמצע. באמצע. view order, slide to print. ופה בעצם המדפסת מתחילה לייצר סטייקים. סטייק הולדר. סטייקים, הייחודיות פה היא שתאי הגזע נשארים חיים אחרי שהם מודפסים. סטייק יהיה מוכן בסביב הדקה. דקה? דקה. השלב פה הוא שווה ערך לשלב שבו הפרה נולדת בעצם. הפרה לוקח 2 עד שהיא נשחטת, היא מזהמת את העולם.